הרבנים הגאונים, ברשות מורנו, הגאון רבי דוד, בנו של מרן, קדוש ישראל, גאון ישראל ותפארתו, שיראיש את העולם כולו בתורתו. ועד היום, כל דבר שלו לא מפסיק ומהדהד, תלמידיו ותלמידי תלמידיו ותלמידי תלמידי תלמידיו בכל העולם כולו. אני עומד נרעש ונפחד לדבר לפניכם רבותיי על איש כזה ענק, כי אני יודע שמה שאני אומר זה לא יגיע לאפס קצהו של התיאור של אדם כזה גדול, הן מצד מרחק השנים, 51 שנה לצערנו שנפלה עטרת ראשנו, הן מצד זה שבסוף ימיו שכב בביתו ולא מספיק זיו התורה בכל עבריו ובכל גידיו. וקשה מאוד להשלים עם זה שהכרנו אדם כזה ענק, גדול בתורה, גדול בצדקות, גדול ביראה, ענק בתורה. מסור להרביץ תורה בעמים, שזה היה כל מגמתו וכל מטרתו בעולם, ואף על פי שהוא עצמו סבל סבל של יתמות, עניות בצורה מדהימה, אבל כל זה השליך מאחוריו. לא היה אכפת לו שום דבר מהעולם הזה, רבותיי. היה אכפת לו רק שהתלמידים ילמדו תורה ויהיה להם יראת שמיים. ותדעו, רבותיי, שאם יש יראת שמיים היום אצל הציבור הספרדי, בין ביודעין ובין שלא ביודעין, בסתר ובין בגלוי, זה בזכות האיש הענק הזה. אני עומד, אני לא מאמין שאני מסוגל שביקשו ממני מה יעשה שביקשו ממני הקטן שבקטנים לעמוד ולספר במעשיו הגדולים של אותו בצדיק. אני אפתח שכתב על פסוק רננו צדיקים באדוני לישרים נבעה תהילה. כמה נעים המילים לנו, לדורנו ולמעמד הזה. אומר, כאשר אתה בא לשבח צדיק, אל תשבח אותו באותות, אל תשבח אותו במופתים, אל תשבח אותו בכל מיני נעים שעשה. לא. כן, מזה נפקה מינה. מה תועלת יצא מזה? נכון שיש בזה שבח של צדיקים, וכתב רבנו יוסף חיים שהקדוש ברוך הוא רצונו לספר בשבח הצדיק לשונו, שתהילתם היא תהילתך ותפארתם היא תפארתך. וידוע שהרב בעל סדר הדורות כתב שמי שעוסק בדברי צדיקים כעוסק במעשה מרכבה. אבל לא על זה באתי להגיד. רננו צדיקים בהשם. אתה שמשבח צדיק, תשבח אותו ותספר איך הוא עבר ראש ברוך הוא, איך הוא למד תורה, איך הוא יגע, איך הוא מנע מעצמו אוכל ושתייה, איזה מסירות נפש הייתה לו. למה רננו צדיקים בהשם?
והטעם הוא לישרים נבע תהילה, לישרים זה אנחנו. אנחנו עם ישראל שמחפשים את הדרך הנכונה, מחפשים את הדרך הנכונה, את עבודת השם האמיתית, נבע תהילה. וניקח לעצמנו מוסר ודרך בחיים איך לעבוד את השם, ואיך ללמוד תורה, ולהבין מה זה עסק התורה. תורה חמדה גנוזה שהייתה אצל הקדוש ברוך הוא התקעת דורות קודם שנברא העולם, ואתה מבקש ליתן לבשר ודם, והיא מסורה לנו. אבא עליו השלום היה אומר מורבי, שגם אנחנו קטנים, וגם אם אתה חושב את עצמך קטן, תדע, אתה לא קטן, אתה יהודי, ואתה עכשיו נמצא בדור, והקדוש ברוך הוא מצפה ממך ומכל אחד ואחד איתנו ללמוד תורה ולמסור נפשו בשביל התורה. לא רק ללמוד סתם ככה כמצוות אנשים מלומדה, אלא במסירות נפש. איך שראינו עזרא עתיה עליו השלום, אותו גאון וקדוש, מסר נפשו על לימוד תורה ועל ללמד תורה. ורואים את הפירות, איזה תלמידים הוא העמיד, איזה אנשים רמי מעלה, חוכמה, בעלי יראה, אי אפשר לתאר. אבל אתה יכול להתחיל. אני לא יודע במה לדבר, ואני יודע, אני מודיע מראש, ואני מבקש מחילה מנשמתו התאורה, שבוודאי אני לא אגיע לאפס קצהו, אבל אני מתפלל שלא יישמע מדבריי חלילה חוסר כבוד כלפיו, כי מגיע לו כל הכבוד שבעולם. מה זה צדיק שהרבה תורה, ואיזה גלויות גלתה הישיבה הקדושה הזאת שהוא עמד בראשה עד יומו האחרון, עם הפאר שהיה לה מתחילת היווסדה ישיבת פורת יוסף בעיר העתיקה. עוד לפני כן הייתה את ישיבת אוהל מועד שהוא גם עמד בראשה יחד עם רבי שלמה לניאדו זכר צדיק לברכה, ואחר כך הקימו את הישיבה פורת יוסף בעצתו של אותו גאון וקדוש רבנו יוסף חיים מבבל, שהוא רצה להביא את המשיח ישיבה מול הכותל המערבי, והשביע את הגבאים שיקימו ישיבה ללימוד הקבלה, כי על ידי לימוד הקבלה הוא אמר תביאו את הגמולה. זו הייתה המטרה, הייתה ישיבת המקובלים, למדו שם למעלה מ-30 מקובלים, רשומים, חסידים, קדושי עליון, כמלאכים, והמנוח הרב עמד בראשם. אז רננו צדיקים בשם, לישרים נבע תהילה. פסוק אחר אומר, צהליק הולך בדגלים, והגמרא אומרת, צהליק הולך בדגלים, בת של עם יצחק יעקב, ומצוות כגלי נדרים צדידה, שעשו מצוות כגלי הים. פעם שמעתי מפיו זכר צדיק לברכה, מה זה כגלי הים? הוא אומר, אם תסתכל על שפת הים שהגלים גועשים, אתה רואה גל אחד גדול, עד שהגל הזה מתקרב אליך, אתה רואה עוד 3-4, ולא רק 4, אלא גם 7 ו-10 גלים. כלומר, הצדיקים כשהם עושים מצוות, כשהם לומדים תורה, הם לומדים תורה לא ביחידות, אלא בשלשות, בשביעיות, בעשיריות. זה ללמוד וללמוד וללמוד בלי סוף עד כלות הנשימה.
זה צעניק הולך בדגנים. זה היה אברהם יצחק ויעקב, מה שלימדו אותנו, מה שחינכו אותנו, מה שהורישו לנו. פסוק שני אומר, הגמרא בבבא בתרא, בדף זן הגמרא אומרת על הפסוק, אספרם מחול ירבון. מה זה אספרם מחול ירבון? הגמרא שם שואלת, ריש לקיש אומר, אם כי מדובר על ישראל, הרי כתוב, היה מספר בני ישראל כל הים, מה דוד המלך בא לחדש? אומר, אספרם למעשיהם של צדיקים, ככל ירבון, רבותיי, הפסוק הזה בדיוק על מרן רבנו עזרא עטייה, זכר צדיק לברכה. אנחנו רואים היום את החול שהוא הרבה בעם ישראל, את הפאר של התורה, את היופי של התורה, את כל הצדדים של לימוד התורה, את המסירות נפש. אני בטוח, ואני אומר את זה ללא ספק, הרי יש לו תלמידי תלמידי תלמידים בכל כדור הארץ. תארו לכם, האם יש רגע אחד שהם מפסיקים מלימוד תורה? אז אין אפילו רגע שיש לו מנוחה שם למעלה. כי כל רגע לומדים תורה של רבנו עזרא עטייה. גם אם אתה לומד את רבנה ורב אשה, גם אם אתה לומד את אביה ורבם ואת רפפה ורב זביד, אתה לומד את התורה שייסד רבנו עזרא עטייה פה בירושלים, שמצודתו הייתה פרוסה על כל העולם. ומפה יצאו אלפים ורבבות של תלמידי חכמים, כן ירבו, שירבו תורה בכל העולם כולו. אין מוח שיכול לתאר ולהקיף את האישיות הזו, את המפעל הנורא והכביר הזה. לא בניינים ולא אבנים, אלא אנשים, נשמות. אפילו לא 60 ריבו, אני לא אצלי אומר שאולי גם 6 מיליון תלמידי תלמידים יצאו ממנו. זכר רבי עזרא עטייה, אין ספק שהיה בו ניצוץ של משה רבנו עליו השלום, שהרבה תורה בישראל ועשה כל כך חוכמה ויראה ותורה. פעם אחת שמעתי מפי יומד למד חטא, הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, קדוש ברוך הוא שצדיקים משתלם בכל דור ודור. אני שמעתי ממנו את המילים בערבית, תסלחו לי אם אני את המילים מדויקות, כי הוא היה מדקדק לומר את הדברים כהווייתם. אז אני מבקש נשמתו הטהורה. הוא אמר שבדור שלו החכמים שהוא ראה, הצדיקים שהוא שימש, הקדוש ברוך הוא באותו דור לקח חופן של מרגליות, אלמס, הוא אמר בערבית, אלמס, זה יהלומים. הוא שם, והרי מה זה הושתלם? זריעה, זרה. אז הקדוש ברוך הוא, צדיקים, פה חכם פלוני, במצרים יצא איזה גאון, ובארצות אירופה, בריטניה, אבל הוא הדור שלו כזה בעולם. כך הוא אמר, אני לא יודע מה הוא התכוון. גליות, אל תתאר
הטובים. ונשפכו הרבה מרגליות במקום אחד. גדולי העולם, מי היו אותם גדולי העולם, מתכוון על... היו שלושה. תכונת הבוחר, אם קודם שישיבת בוחר עושה היה גאון שדה, כמו הגאון רבי שרק הכהן, שעליו, עליו השלום, היה לומד איתו תורה יום-יום. או בבחרותו, שאול דבריך הכהן, למדו יחד גמרא כנראה. והשני היה אותו צדיק וקדוש, הרב רבי אברהם עדס, זכר צדיק לברכה. השלישי לא היה רבי אברהם סיים, שהוא נשא את ביתו לאישה, הוא סבו הגאון ייבדל לחיים, רבי אברהם סלים. הם היו מחוברים ומקושרים למורנו הרב. אוהב שאי אפשר לתאר. יום אחד יש לו בחור. הוא היה וגר באיזה חדר בשכונת הבוכרים, והוא לא הגיע לישיבה, למועד, לאוהד מועד שם איפה שצריך לשבת ללמוד. סיים תפילת ערבית. בקר אותו. והמנוח אומר, התפארתי מאוד מאוד. שגרמתי לו טרחה, ואמרתי לו, גרמתי לרב טרחה, הרב טרח ובא עד לכאן אליי לבקר אותי. מה ענה לי רבי שאול? הוא מספר מי זה היה רבי שאול, את הענבה שלו, אבל מכאן למדנו את גדלותו של מרן. הוא אמר את המילים האלה, אני משתדל לדייק, וכי תיסק פתח, שאניח הלילה ראשי על הקר בלי לראות אותך. עוד לא שמעת את זה. אז תארו לכם איזה אהבה הייתה להם. איפה יש היום רב שהולך לבקר בערב ולא יכול ללכת לישון בלי לבקר את התלמיד שלו שירגיש לא טוב, שהוא לא הגיע. אז מכאן ראינו את האהבה שהייתה לו. והקשר שהיה לו עם הגאון רבי אברהם עדס, זכר צדיק לברכה, סיפר מורנו רבי יהודה צדקה, זה שמעתי מפיו כמה פעמים. ברוך הבא הרב. סיפר הגאון רבי יהודה צדקה, תראו איזה נשמה טהורה הייתה לו למרן. ארבעה שנים אחרי פטירת רבי אברהם עדס, כשהוא היה מזכיר אותו, היה פורץ בבכי ואמר לנו הרב, האם זה לא מורה על איזה נשמה טהורה? תראו איזה אהבה הייתה לו. והוא עבר, כמו שאמרתי לכם, עם לימוד תורה, איזה מסירות נפש, שפורת יוסף הוקמה בעיר העתיקה, וסוף סוף נכנסו לבניין, וישבו שם, לא ארכו הימים, ואחרי שנה, שנתיים, נפטר רבי שלמה לניאדו, בגיל צעיר, 43. ואז מינו, נמנו וגמרו, להעמיד עליהם את מורנו רבי עזרא עטיה, שהיה גם צעיר לימים. ותראו איזה ודאי נצנצה בהם רוח הקודש לבחור באיש אשר כזה שהעמיד תלמידים רבים ועבד שיהיו תלמידי חכמים. כל ימיו היה אומר לנו,
השם יצילנו מחצי חכם. צריך לבאר את דבריו, מה הוא מתכוון חצי חכם? לפעמים אתה לומד איזו סוגיה או אתה לומד הלכה, אבל לא למדת אותה עם כל הפרטים ועם כל המפרשים. אז אתה יודע שיש הלכה כזאת, אבל אתה לא יודע מה עושים במקרה, ואני לא יכול, או שיש איזו שאלה או בעיה, ואני לא יודע את כל הטעמים וכל הסברות, זה נקרא חצי חכם. ואז אתה יכול להורות הוראה לא נכונה. אז השם יצילנו מחצי חכם. זה היה המוטו שלו יום יום. תמיד היה אומר לנו את זה. כמה התנגד שילמדו שחיטה וילמדו מילה. אמר לי את זה מורי רבי יהודה צדקה כמה פעמים. הייתי משגיח פה בישיבה קטנה. ורבי יהודה צדקה אמר לי, תחדיר לתלמידים אהבת תורה, כי מורנו רבי עזרא עליו השלום, לא רצה שילמדו לא שחיטה ולא מילה, כי יש בזה ביטול תורה. תראו כמה הוא דאג לביטול תורה. ובפרט שיש ביטול תורה דרבים, כמה פוסקים דנים בזה, שוודאי אסור לביטול תורה דרבים, אבל ביטול תורה שלו, של המוהל, מותר. כשאין מועד אחר. אבל ביטול תורה דרבים, וכאב לו שהוא ראה תלמידים שיצאו ללמוד מילה, והיה רבי עזרא עטייה נלחם על זה. אז כמה אהב את התורה ואהב את התלמידים, להחדיר בהם את אהבת התורה והדבקות בתורה, ולהיות בטוח בתורה, ושלם בתורה, לא רק ללמוד, ולהיות שלם. זה דבר שאי אפשר, ודאי שזה מהשמיים כמסי אלה, אבל אנחנו רואים שאחרים לא זכו שיהיה להם כזה סייעתא דשמיא, והוא כן זכה, כי הוא עבד מהלב. הוא אמר לנו עשרות פעמים, כשתגדלו, כשתגיעו אפילו לבית הכנסת, באיזה פינה בעולם, תלכו ותחפשו בית הכנסת שבנה אותה, שייסד אותה יהודי צדיק לשם שמיים, כי שם התפילה שלכם תעלה. או אם אתם הולכים לאיזו ישיבה, תבחרו ישיבה שייסד אותה אדם גדול לשם שמיים, כי שם השכינה מצויה ושם אתם תצליחו. ועד היום הקו הזה מנחה אותנו בהרבה דרכים, שהוא העיר לנו את הדרך. וזה חובתנו להעביר את זה הלאה לדורות הבאים. אז הישיבה נדדה, ואחר כך הגיעה שנת תש"ח, עוד לפני כן, כבר פסקה התורה משם והתחילו לנדוד בבתי כנסת. אני זוכר, הייתי ילד בגיל 9.5, שאבא לקח אותי להכניס אותי לבית הכנסת צופיוב. עוד לא היה הבניין הזה בנוי, היה רק הנחת אבן פינה. וראינו שם את כל גדולי ישראל, צופיוב, יששכרוב, וחג'י אדוניה, וחג'י יחזקאל, כל בתי הכנסת שבסביבה שם בשכונת הבוכרים, שקיבלו אותם בזרועות פתוחות והיו לומדים שם, והיה כל כיתות כיתות, והוא היה מנצח במלאכה ועומד על המשמר. תראו רבותיי, מיום שנכנסתי לישיבה אני זוכר, לא היה שבוע שמורנו רבי עזרא עטייה בכבודו ועצמו נכנס לכיתה ושואל כמה תלמידים יש, האם כולם פה היום, ושואל אותנו שאלות. ואחרי זה כל ראש חודש, מדי חודש בחודשו צריכים ללכת אליו, אם זה בישיבה, אם זה לביתו, להיבחן על מה שלמדנו באותו חודש. ואוי ואבוי היה לאותו תלמיד שלא ידע לענות, הוא היה מתבייש מצד עצמו, בלי שהרב יוכיח. עצם זה שלא הייתה לך תשובה, זה היה כבר הפחד, זה היה כבר ההרתעה. לא היה צריך להשתמש באמצעי ההרתעה. עצם המבט שלו היה אומר הכל. תארו לכם, לראות אותו, זה היה לקבל יראת שמיים. לראות איך הוא לומד, איך הוא שקוע בלימוד, איך הוא תופס את הגמרא ומדביק אותה לעיניים שלו כך.
פעם אחת ראיתי אותו כאן באולם הסמוך, בחדר שלו, יושב ומעיין, ופתאום צוחק. אז אחד האברכים, המבוגרים, עמד לידו, אז הוא אמר לו, בוא, תראה, היה לי פה קושייה על התוספות. בהמשך, פתאום ראיתי שאני, מה שתירצתי, התוספות בעצמם אומרים, עססתי ושמחתי כמרגליות שכיוונתי אל האמת. תארו לכם איזו שמחה בלימוד תורה. אני זוכר עד עכשיו את הצחוק שלו, את השמחה שלו. זה משהו שאי אפשר לתאר, רבותיי. איזה אהבת תורה, איזה מסירות תורה. זה משהו שאי אפשר לקנות, לא בכסף ולא רק בלראות, בללמוד, בליישם, בלקיים. השקידה שלו הייתה הפלא ופלא, אני לא צריך לספר מה שכבר ידוע, וכתבו את זה בספרים עליו, שהיה יוצא מביתו כאן ברחוב יוסף בן מתתיהו, והיה הולך לישיבה, והרבה פעמים אחרי שחזר מהישיבה הוא לא ידע, מרוב שהיה שקוע בלימוד, הוא לא ידע שכבר עבר חצות היום וכבר אחר הצהריים, והיה עוד פעם הולך לישיבה. ופעם אחת שמעתי מפיו של רבי יעקב עדס, עליו השלום, שהיה מגדולי הרבנים בישיבה פה. הוא ואחיו חכם משה עדס היו עומדים ומדברים ביניהם באיזו סוגיה, וראו אותו שהוא יוצא מביתו, והנה אחר כך עוד פעם הוא חוזר. חזר לבית ועוד פעם הוא יוצא. אז תפסו אותו, אמרו לו, הרב, לאן כבודו הולך? ערב כבר. מה? אני הולך לישיבה. אמרו לו, מה? חזרנו מהישיבה עכשיו. הוא לא זכר אם הוא חזר לישיבה, הוא הולך לישיבה. מרוב האהבה שלו, מרוב הדבקות שלו, לתת. כל הזמן היה לו רק לתת עוד ועוד. שהוא פגש תמיד, נו, מה יש לך עוד לומר? עוד. זה היה, והיה צריך להגיד לו דברי אמת, דברים שלמים, לא חצאי דברים, לא רבעי דברים. והיה מספר לנו, מחזק אותנו, אמר את המהרש"א, אל תעזבו לעולם. הוא סיפר, זה דבר ידוע, כמה הוא היה דבוק במהרש"א, ושהם לומדים דיבור מהרש"א, למה הוא אמר פה ודוק, כתב אקל. ודוק ועיין דבריי ותמצאים קלים, וקל וקל להבין. מה ההבדל? על דקדוק כזה הוא היה עומד איתנו. אז הוא סיפר לנו פעם, שהוא שאל אותם את השאלה הזאת, הוא סיפר לנו שהיה הרבנית, עליה השלום, אשתו, חלתה, והיה לו ילדים קטנים בבית. ומי שהכיר את המנוח, הוא היה רגיש בצורה לא רגילה. לא רגילה, נפש עדינה שבעדינות. אז הוא ישב ובכה, פרץ בבכי, כי הוא פחד מה יקרה בבוקר. הרבנית חולה, מי יטפל בילדים? איך הוא ילך להתפלל? איך הוא ילך לישיבה? איך הוא ימשיך ללמוד? אז הוא סיפר לנו שתוך כדי הבכי הוא נמנם, וראיתי זקן הדור פנים מול עיניי, ואמר לי, רבי עזרא, אל תבכה. אמר לו, אבל האישה חולה. אמר לו, היא תקום בריאה בבוקר. אמר לו, מי אדוני? אמר לו, אני מהרש"א. אני נהנה למעלה שאתה לומד את דבריי. וירדתי מלמעלה כי ראיתי שאתה בצער. ובאתי לבשר אותך שהכל בסדר, וכן היה. תארו לכם איזה אדם שמקבל טלגרמות בזמן אמת מלמעלה, ואיך הוא מספר את זה באיזה פשטות. זה איש אלוקים, זה לא בשר אדם, אבל הוא חי בתוכנו, זכינו לראות אותו. זה הפלא ופלא. והתפילה שלו, רבותיי, היה כמונה מרגליות.
אני זוכר אותו, היה מתפלל פה בישיבה הרבה פעמים, אבל רוב הפעמים, בסוף ימיו, היה מתפלל בישיבת בית אל, הסמוכה, כאן בחוב רש"י. והיה יושב שם, יושב בשבט החכמוני, אותו גאון וצדיק, רבנו עובדיה עדיי, המקובל אלהי, וגם פוסק גדול היה, בעל יסכין עבדי. אז רבי עובדיה עדיי היה מתפלל בסידור הרשש, ואנחנו גם היינו מתפללים שם, אבל מתפללים פשט. אז אנחנו יודעים שפה אפשר להאריך קצת. היינו שומעים את מורנו, אף פעם לא עמד במזרח, זה הפלא הגדול, תמיד ענבה. היה עומד קרוב למרכז בית הכנסת, אני זוכר איפה היה עומד. והיינו שומעים את הברכות, איך הוא מתפלל. השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון והנחה. ומלוך עלינו, איך הוא אומר, ואיזה תחנונים, אומרת תפילת העמידה. מוציא אותם מילה במילה. יש רבינו יוסף חיים, ועוד יוסף חי כותב שמור אבי, עליו השלום, רבי אליהו חיים, היה מתפלל בתחילה, משמיע לאוזנם, ואחר כך שראה את הזוהר, נמנע. הוא כותב, ושוב באו אליו בחלום ואמרו לו, תחזור ותגיד בכל רם, מפני שהוא היה מכוון בתפילה. אז כדי לכוון מותר לך, אבל כתוב שלא יפריע לאחרים, אבל הוא עליו השלום היה משמיע לאוזנם, אני זוכר שהיינו עונים אמן על הברכות שלו. אבל מה אני אגיד לכם, למה אני מספר לכם את זה? תראו איזה עדינות ואיזה רגישות, איזה התחשבות בזולת, איזה זהירות בתורח ציבור. הוא הרגיש שרבי עובדיה עדיין עם הכוונות, עקף אותו כבר, וסיים את העמידה. אז הוא הגיע, ברוך, אני שמעתי את זה, אני אומר לכם, אני מכלי ראשון, אני עצמי עמדתי שם. ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום, אמן, יהיו לרצון ומרפי ויגון בלפניך, אדוני צורי וגואלי. הוא לא אמר את זה כמודי, אני מהבתי קצת, ואז הוא עושה שלום, כדי שרבי עובדיה עדיין יתחיל. תארו לכם איזה ענווה, איזה פשטות, איזה מסירות. זה הפלא ופלא. אז אדם שמתפלל מונה כמרגליות, אבל לא על חשבון של אחרים. כשהוא מרגיש שמחכים לו, זה מה שאפשר לדלג, הוא מדלג. זה היה ההנהגה שלו. עכשיו קצת על סדרי הישיבה אני אגיד לכם, כי את זה שמעתי ממורי ברבי, רבנו בן ציון אבא שאול, אמרתי לכם, כשהייתי כאן משגיח בישיבה קטנה, אמר לי יום אחד, תדע, אנחנו קיבלנו את המפתחות מידי רבי עזרא עתיה, אנחנו נחזיר אותן כפי שקיבלנו. אני הזדעזעתי ששמעתי את המילים האלה מפיו. היו שלימדו הרבנים אחד אחרי השני, לא אמנה כעת את כולם, זכר צדיקים לברכה, מנוחתם תהיה בגן עדן, והשיעור האחרון שהיה כאן במפלס הזה, בקומה הזאת, היה הרב בן ציון אבא שאול. למעלה היה הכיתה של רבי יהודה צדקה, זה כבר היה חצי מזמן הסדר, אבל אחרי זה קיבוץ, וקיבוץ, לא נכנסו לקיבוץ, הוא היה מעיינים. זאת אומרת, מי שלא הגיע למדרגה שהוא יכול לעיין לבד סוגיה בגמרא, להבין אותה ולפרש אותה, לא יכול לעבור לקבוצה של מעיינים. ובהתאם גם היו מקבלים מלגה חודשית. אז תארו לכם איזה סדר היה ואיזה הקפדה ואיזה חוכמה. אז כך היה הסדר. ואיך הוא דאג לכך שכל אחד יחזור על הלימוד 4 פעמים. זה היה, זה קיבלתי ממורי רבי מציון, ככה אנחנו גם נהגנו בישיבה. היו לומדים עם הרב את השיעור עצמו, גמרא ראשי ותוספות והמפרשים. אחרי זה, אחר הצהריים, היו צריכים לחזור. בלילה היו מכינים, מעיינים למחרת, באים מוכנים, וכל יום קורא אחד מהתלמידים ומפרש.
הוא צריך לפרש מה הוא חידש, איפה הוא צריך לדקדק ואיפה ללמוד. ואז חוזרים על הלימוד עם הרב פעם שנייה למחרת, אז הנה כבר זה חזרה אחת. אחר כך חזרה שלישית, כל ערב ראש חודש, רבותיי, בכפתת או כפחת לחודש, היינו צריכים לחזור על כל מה שלמדנו במשך החודש וללכת לראש הישיבה להיבחן אצלו. אז זה הוא היה עושה במתכוון כדי שיחזרו פעם שלישית. ופעם רביעית, כמו שכך המדרש אומר, מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא לימד תורה את האדם הראשון, חזר על זה ארבע פעמים. אפילו הקדוש ברוך הוא בעצמו. שנאמר, אחרי זה אמר, ויאמר לאדם. לפני כן כתוב, רואים, חקרה יסודה וגם חקרה גם יסודה, ויאמר לאדם. אז הגמרא דורשת שלוש פעמים, ארבע פעמים, אחר כך יוצא לאדם הראשון. אז כך היה. אחר כך, בסוף כל עונה, היה מבחן, כל מה שלמדו, כל העונה. אם זה או מבחן בעל פה, או מבחן בכתב. הוא היה מקפיד על זה, שכך יהיה, והיה בא לראות מה התוצאות ומה המבחן. תראו לכם איזו השגחה קפדנית, עם כל הזקנה והעייפות שלו, והוא סבל חוליים ומכאובים, והיה מוסד. עוד דבר אחד, שכשנכנסנו כאן לבניין, אז אני זוכר שפעם אחת קרה מקרה קצת בישיבה החליטו לעשות, אנחנו נכנסנו בסביבות, אני לא זוכר כעת בדיוק תאריכים, תסלחו לי, אבל זה היה בסוף זמן חורף, לקראת סוף. אז אמרו לנו שלקראת ראש חודש ניסן, יעשו חנוכת הבית וצריכים לבוא הרבה גבירים ועשירים ובעיקר רבנים מרחבי הארץ ויהיה פה חנוכת הבית. אז אנחנו נכנסנו בינתיים והיה גם, עדיין היו בונים כאן, חצי הבניין לא היה מושלם, יותר מחצי הבניין. הכניסה הראשית לא הייתה עדיין מוכנה, לא הייתה קרקע, אלא נכנסנו מהצד הדרומי. משם היינו נכנסים ויושבים בכיתות. והנה, הייתה גם חדר המקובלים, היה שם בחדר האחרון. שם למדו בראשות הגאון רבי אפרים הכהן, זכר צדיק לברכה, אביו של חכם שלום. והנה יום אחד רבי אפרים הכהן, ברוך הבא, תודה. רבי אפרים הכהן יוצא מהשירותים לחזור, אז היה צריך לחזור, לעשות מה שנקרא עשה, להגיע לחדר שלו, בטעות עסוק, פנה ישר, וישר היה שם חביות שעצרו כי היה תהום למטה. והוא הגיע, והוא אמר רבי אפרים הכהן שהוא שם רגלו אחת כבר באוויר, והרגיש שכאילו בא מישהו ואחז את רגלו, הוא היה יחסית בעל בשר. אז הרגל הייתה באוויר, הוא חזר חזרה ולא קרה כלום. מיד הוא ניגש לרבי עזרא עטיה, רבי עזרא עטיה אמר, הסיבה שלא ברכנו שהחיינו על הבניין. ציווה באותו יום, בתוך שעה. אני לא יודע מאיפה השיגו, זה היה לפני ניסן, אסקדימיה, מה שנקרא שסק היום. אז השיגו ונתנו לכל תלמיד ואמרו לו לברך שהחיינו על הבניין שאנחנו משתמשים בו. כי בגלל שלא השתמשנו, כמעט קרה אסון. תארו לכם איזה דקדוקים על דברים דקים שבדקים. אני אקדם כיוון שיש רבנים שצריכים לדבר אחרינו, אבל אני אזכיר עוד כמה נקודות חשובות מאוד. אחת מהן,
זה סיפר לי מורי רבי יהודה צדקה, שכאשר חיפשו את המגרש שהציע לתרום במתנה גמורה, מגרש ברחוב ירמיהו, היה ירמיהו, שבא ירמיהו התנגד בכלל. מדוע? כמו שהמקום היה שם באוהליכם בית קולנוע, הוא אמר, אני לא מסכים שהתלמידים שלי יעברו דרך המקום הזה. כי הוא היה מקפיד, אמר לנו, אפילו אל תקרב אל פתח ביתה. אז ויתרו על זה, וכאן לקחו את המגרש הזה, חציו שילמו וחציו קיבלו מתנה בהקדש, וברוך השם, הבניין קם ועמד וצמח, והוציא מפה תלמידים רבים ועמדים. דיברתי על הדקדוק שלו בדיבור, אני אזכיר לכם כמה דברים קטנים שראיתי אצלו. פעם עוד אני הייתי בחור, זוג שהיה ביניהם ויכוח, דבר שלא היה מצוי בזמנו. החתן לא רצה פאה, והכלה כן רצתה פאה. זה הדבר קצת נדיר אז, אני מדבר אתכם לפני כמעט 60 שנה. ואז אמרו שני החתן והכלה לפני הנישואין, בואו נכנס לראש הישיבה ונשאל אותו. נכנסו אליו, וכל אחד פרס את טענותיו. הוא שמע את הטענות שלהם, ולא השיב, לא כן ולא לא. אמר להם, תקשיבו. אם אתם תזכו ותתנהגו ברוך הבא הרב. אם אתם תזכו ותתנהגו כמו שאבותינו ואמותינו הקדושות התנהגו ואל תשנו כהוא זה, אני מברך אתכם שיהיה לכם בנים ובני בנים, צדיקים וחסידים ותלמידים. הוא אמר לך כמו אמותינו, אבל וכן היה. אז תארו לכם כמה היה מדקדק. אני אגיד לכם עוד מילה אחת. פעם אחת היה פה, עליו השלום, כשהיה הגאון רבי שבתאי אתון, שהשקיע המון, הרבה מאוד בישיבה, בבחורים של הישיבה. הוא היה משגיח שלנו אחר הצהריים. אז רבי שבתאי אמר שיש קצת בעיה, כיוון שהתלמידים שהיו פה, היו מכל מיני שכבות הציבור, מכל החוגים. והיו כאלה שמגיע יום ה' באייר, הם הולכים לא חלילה לעשות איזה דבר לא בסדר, אבל לראות את הכוחי ועוצם ידי. ואז אמרתי את זה לרבי שבתאי, אמר בוא נלך לרבי עזרא, והוא עליו השלום, הוא יפסוק ונדבר איתו. אז הכנסנו אצלו, הוא שמע, ישב, רבותיי, אני לא מגזים, אולי רבע שעה, מה לכתוב? האם לכתוב מחר ה' באייר? האם לכתוב חג? חג ודאי שלא. יום, איך אני אזכיר את היום הזה? עצמאות? לא יכול להיות, מה עצמאות? היום הזה נהיית לעם, כך הוא אמר. אז הוא, עד שהצעתי לו, מחר יום המצעד, אמר, או, זה משפט נכון. ואז כתבו, מחר יום המצעד. ונערים וזקנים יוצאים, ולשמחה מה זו עושה? ולזכור, לא שכחתי את המילים שלו.
תמול היינו מתאבלים על 6 מיליון שמתו באירופה, והיום אנחנו רוקדים וצוהלים. אני מבקש מכל בני הישיבה שאף אחד לא יצא, וכך היה. כאשר אמר תגזור עומר ויקום לך, אבל רציתי רק להסגיש את הזהירות שלו במילים, מה לכתוב, איך לכתוב. ופעם אחת היה מקרה פה בישיבה עם אברך חשוב מאוד, שהפרנסה לא הייתה מצויה, והיה צריך להיות באיזו עיר מסוימת, להיות שם משגיח כשרות. אז הוא הלך למקום, וטיפלו, ראה שם שלא ייתנו לאף אחד רישיון למשגיח עד שיפנה לרב המקומי. רב מטעם זה היה. אז הוא ניגש לרב מטעם, והרב מטעם נפל כמוצא שלל רב. איפה אתה לומד עין בפורת יוסף, אצל רבי עזרא? בסדר, תביא לי מכתב ממנו, אני נותן לך מיד איזה תפקיד שתרצה. זה רץ מהר לראש הישיבה, אבל ראש הישיבה לא ייתן. הוא יודע, כעת הוא צריך לחתום על מכתב לרב פלוני אלמוני, והוא לא מכיר, הוא לא רוצה לחזק את ידו. אז ישב ודן מה לכתוב, מה לכתוב, עד שמצא נוסח פרווה. לכבוד ראשי הוועד הדתי בעיר פלונית אלמונית, ובראשם הרב פלוני אלמוני. אנא, אני ממליץ על אברך זה וזה, וככה יצא את חובת כולם. תראו כמה היה זהיר, אפילו במכתב ובחתימה, למי הוא חותם, מה הוא כותב. מכאן זה מראה לנו כמה אנחנו צריכים. אני עוד לא דיברתי על המאבקים שהיה אז עם המלחמות של השבת, שהוא יצא חוצץ, גזר לסגור בתי כנסת בשבת עם תפילת מוסף לצאת לרחובה של העיר, למחות על חילולי שבת שהיו נוסעים פה בשוק מחנה יהודה ברחוב יפו. ואבא שלח אותי לראות אם יש מודעה עם חתימה שלו ושל רבי אברהם אנטבי סקה, אמר, אם הם חתומים, אנחנו כאשר יאמרו כן נעשה. אז רבותיי, תראו איזה קודש. סיפרתי לכם כבר מה הוא עשה עם כל המלחמות נגד גיוס בנות. הוא חתם לא רק על גיוס בנות, נגד גיוס בנות. הוא חתם, יש קרוס שלו על מה שנקרא היום, קוראים לזה שירות לאומי של בנות. הוא כתב שיתכונו ההורים להיכנס לבית הסוהר ולא לתת את הבנות שלהם לשירות לאומי, מה שהיום נפרץ לחלוטין. אז יהי רצון שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. הקדוש ברוך הוא ישיב חרון אפו מעל עמו ישראל, יגאל אותנו גאולת עולמים במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.